חברים, תודה רבה שחזרתם אלינו לעוד תוכנית של ישראל בידור שואו. נו, לא, את השואו פה, שתדעי לך. כן, אני דווקא חשבתי כן. שאת השואו. לא, האמת שלא אני ולא את השואו. את יודעת מי השואו האמיתי, נו, לא, ברור, אדיר מזרחי, ורומי אברג'יל. נכון, נכון, אז הפגשנו בין שניהם לדיינר של ישראל בידור שואו, כי אין כמו המבורגר טוב כדי לנהל שיחת נפש על החיים עצמם. טוב, זה הולך להיות מעניין. אם לא אכפת לך, אני אצטט לזה כזה מאחור הנדלג. אין שום בעיה, אחותי לשם. היי יוש חברים, כמו שהבטחתי לכם, הבאתי לכם את רומי אברג'יל ואת אדיר מזרחי לדיינר של ישראל בידור שואו. אז קודם כל, אתם לא יודעים איזה המבורגר השף קוקי של בלדי הכין לכם משהו. כבר שנה אני מסתכלת עליו. כן, האמת שמחכה לכם ארוחת צהריים של החיים, אני אשלח לכם חשבונית בסוף השידור הזה. וגם יש לכם כאן שייק של שייקית. בעצם יש לכם הכל, מה אתם צריכים אותי? אנחנו, האמת שלא. אז ללכת? את יכולה. אני צריכה את זה ואת זה, ואני מסודרת בחיים. ואת אדיר. ואת אדיר כמובן, אי אפשר בלי אדיר. אז אני אלך, אז אתם תקסקסו ביניכם ותוציא לי כמה שיותר ג'וס, אדיר, ג'וס. סבבה? אוקיי. תודה. וואו, אסתטית. אז שאלה ראשונה, מה שלומך? איך את בימים אלה, מה איתך, מה קורה? מצוין בבית, אין לאן לצאת. אני מחלימה מהניתוח שעשיתי, כולי אבו נפחה כמו שרואים. האמת שניכר שהוא ניתוח משגע. ניתוח משגע, אבל בואו, כולי בצקות, זה הבצקות. אבל איך מגיעים כאילו לניתוח כזה? מה את... האמת, אין מישהו שלא אמר לי את זה. אין מישהו, כל בן אדם שמדבר איתי, איזה אומץ, איך לא פחדת, וואו, אני מעריצה אותך על האומץ, זה מטורף. כאילו, אין מה לעשות, הפחד יכול לשתק, אבל לי אין פחד. הדבר הריד שאני מפחדת ממנו זה אלוהים. חוץ מזה, אני לא מפחדת משום דבר. ממה יותר חששת? מהניתוח עצמו ומהכאבים וההחלמה, או מאיך שזה יצא? התוצאה זה באמת מה שמפחיד, כי אתה לא יודע איך אתה תיראה. לא יודעת וגם... אתה לא יודע מה יצא. כאילו, הם לא יכולים פתאום לצייר לי דמות שכאילו ככה תיראה. ברור, כי זה גוף, זה נורא דינמי. עד עכשיו אני לא יודעת מה תהיה התוצאה הסופית. ההחלמה היא כמה אמרת? חודשיים? חודשיים, עד בתכלס שנה, תשמע, עד שכל הנפיחות תרד והכל יתייצב. אבל לפי מה שאני רואה עכשיו, אני די שבעת רצון. אין מה לעשות, לא נולדתי לגוף הזה. אני, אמנם ברו אותי בצורה אחרת, אבל אני בראתי את עצמי מחדש כמו שאני הייתי רוצה להיות. המבורגר זה תמיד חשוב. איך הם ידעו את החולשה שלי? אך, קח את הרגע. אוי, רגע, בב. שיהיה לי פה, אל תסתכלי. אבל מתי הרגשת שאת אישה באמת? מתי הרגשת אישה? אישה. אני רומי ואני אישה. בת כמה היית? אחת עשר, עשר. עשר, עשר וחצי. אז ידעת? כבר אז ידעתי. כאילו, תמיד כשהייתי קטנה הייתי אומרת לאמא, אמא, למה לא נולדתי בת? כאילו, למה? הייתי חולמת בלילות, שאני קמה מחר עם שיער ארוך, הייתי שמה נגיד את החולצה, הייתי מתלהבת, אמרתי, וואו, יש לי שיער ארוך, הייתי הולכת לגן, הייתי שמה לק שקוף עם הלב וכל העיניים. אמרתי, טוב, זאת אני. סיפרתי לאמא וזהו, ומאותו רגע, אבל... אז שם הרגשת, זאת אומרת שאין שום קשר בין הנראות שלך פיזית כאישה למה שאת מרגישה בפנים. תמיד נראיתי אישה. כי לא עברתי את השלב הזה, בדרך כלל לא, טרנסיות. אבל הייתה תקופה שהיה לך שיער קצר. לא, וכאילו, ברור, ברור. היית אבל, ילד. הייתי ילד, כאילו מי ילד, אני, בגלל שהייתה לי מודעות עצמית לזהות שלי בגיל כל כך מוקדם, הפכתי מי ילד לנערה, לאישה. ואבא לא קיבל את זה, והיה לא ממש. לא קיבל את זה? ממש לא. כולם יודעים שלגברים יותר קשה, אין מה לעשות. אצל גברים זה הנקודות יותר רגישות. הם שמו לכבד אבז בהמבורגר. זו הפתעה שאין כדוגמתה, כשאני נרגש אני אין לי מילים. אני רוצה לשמוע על גברים. מי יש? אם היה מישהו, היית יודע. איזה. חסידת אומות? כולם נבלות. מה זאת אומרת? כולם נבלות, שמע, בלתי אפשרי למצוא מישהו נורמלי, תקשיב, כולם... מה מחפשת? בוא פתח את הדיירקט שלי, אלוהים ישמור מה שהולך. אני אפתח אחר כך. אני שמעתי דיירקט ואני הגעתי. יש לי פה מלא הזויים, מצאתי איזה אחד בטיקטוק שרשם לי, היי חיים, אני מתה עלייך מזמן, וכל הזמן מפנטז עלייך, אולי תתמגש בכסף. טוב, ואם את כבר צריכה לבחור מישהו מהתעשייה. לא שיש שם מציאות, כן? אין מציאות. היא אמרה לך, סטפן. לא. הבחור החם על סטפן, אתה לא שומע? נשמה. אני רוצה עוד קצת מידע. מה יש לו שם לסטפן? יו, אני כל היום רואה את זה. אז בוא נעשה שידוך עם סטפן, מה הבעיה?
תביאו לי את סטפן. אתם עוקבים אחד אחרי השנייה באינסטגרם? לא, אבל החלפנו דיילקט. תעשי לה פולו לסטפן. אנחנו מכירים, אנחנו מכירים. יצאנו לדבר כמה וכמה פעמים. החלפתם טלפונים ולא פולוים? טלפונים לא חיים, אבל עוד נגיע. תביאו לי את המתנות של בלדי, בבקשה. מתנות. תודה. איך אני אוהבת מתנות. אוי, קיבלתי. זה שלה. זה אוכל? זה שלך. נפתחי לי, אני בלי ידיים. כן, אתה יודע מה יש לך פה, נשמע. אוי, נהדר. מה, נעזוב אותך, אתה הולך לעשות היום על האש? מזל האש. איזה חבר'ה, יש בידוד. טוב, חברים, לי יש מהדורה ללכת אליי, הייתי שמחה להישאר, לנשנש איתכם פה. אבל אתם תישארו, עוד מעט יש לכם סכין חשובה, יש לך דברים לעשות. אז תודה לקוקי השף של בלדי, שבזכותו הבטן שלך התמלאה. אוי, חבל על הזמן. טוב, אז אוהבת אתכם, חברים. אני אהבה. נתראה בדיירקט באינסטגרם שאנחנו עוברים שם. תעשה לי לייקים, יא זבל. זה אולי, נכון. אני לא עושה. יואן, זה עשה אותי רעבה. חיים שלי, אני מבינה אותך. האמת שאני מבטיחה לך שאחרי כל האייטם הזה אני מזמינה לך ככה המבורגר טבעוני טוב עליי, אחותי. ייי, תודה, טוב, מצוין לי. בזמן שאת יושבת לך שם בדיינר, מתפננת, נרימה רגליים ואוכלת מאכלים מושחתים, אז אני הועלתי בטובי לגלול ולמצוא כל מיני ממצאים שנראה לי מאוד יעניינו אותך. שגרי אליי, דחוף אבל. אוקיי, אני מצאתי את עצמי כזה כמו כל בן אדם סטנדרטי, יושבת בתוכה. איפה הבת של מיקי ונחי מהשיר שלנו נמצאת היום? רגש, הנה מה, אמא שמה לך קלטת ואנחנו הולכים להופיע. אמא שמה לך עכשיו קלטת, כיפה אדומה. אה, האמת שזה לגמרי לגיטימי שאת ככה טועה את זה, כי אני חשבתי על זה מלא פעמים. אני יודעת, נכון? אני הרגשתי שזה לגיטימי וקריטי. כן, זה ממש טלפתיה. יש בינינו כזה. אז אני גללתי ומצאתי שקוראים לה אליה רוני שטרן, היא בת 19, ותראי איך היא נראית היום. וואו, איזה חמודה, אימא ל... טוב, היא בגיל שלך, כן? את מודעת לזה. היא גדולה ממני בשנה. אה, היא גדולה ממנה בשנה. כן, אני ממש מרגישה שאני צריכה לצאת מפה עכשיו, ללכת לבית אבות שלי. לא, בטח, את בית אבות. כן. או שיר שלנו, ראית בכלל? בדילי, השלמתי, לא בשביל זמני השידור המקורי. ברור, כי כשזה שודר, את היית בערך בגודל כזה, שיחקת עם ברביות, נועלה. יופי. לא נמאס לך? מיצית. ואם כבר את מדברת איתי על גילאים פה, אז את לא מבינה מה אני עוד גללתי ומצאתי. אז אל תגידי לי שמצאת תמונה של אפרת בוינבלד ונינה טייב לפני הריב המתוקשר. קרוב, קפצי 15 שנה כזה קדימה, אני מצאתי ברכה מטורפת ומושקעת שאדל בספלוב כתבה לליאור קוקה לרגל יום הולדת. אדל בספלוב לליאור קוקה, אני כאילו זה נראה לי רחוק מהמציאות, את יודעת. מאז הרבה מאוד מים עברו בנהר, חברים. כן, מים זה הדבר הכי פחות גרוע שעבר שם בכל הדבר. כן, נראה לי שעבר שם דלק ומישהו פשוט הציץ את זה ואז פיצוץ. טוב, ונועה, למרות שזה כבר מתחיל להרגיש הסוף, כנראה שהקורונה כנראה מסרבת להיגמר, כי עוד מישהי בביצה חלתה בקורונה. מי? שמחה גואטה. לא באמת, נו. טוב, זאת הזדמנות לבקש מכל הצופים שלנו ללכת ולהתחסן באמת בהזדמנות הראשונה שיש לכם. וכמובן גם לשמור על ההנחיות, ובתכלס, חברים, אתם לא צריכים לצאת מהבית כשאנחנו כאן, היי. את ממש צודקת. פשוט תצפו בנו. זה ממש עונה לכם על כל הצרכים. טוב, אז שמחה גואטה, האהובה שלנו, אנחנו מאחלות לך החלמה מהירה ונשיקות. כמו בכל תוכנית, יש לנו טיפ מי מפורסם לסגר. הנה הטיפ של היום. היי לכולם, כאן אנג'ל ברנס, אז ככה, שאלתם אותי איך אני בעצם מעבירה את הסגר, אז ככה. מה שאני חייבת לעשות זה באמת להתאמן וללכת להליכות ולראות, לעשות בינג'ים של סדרות שבחיים לא עשיתי. ואני די נהנית בסגר הזה, למרות שדי כבר, נמאס לי, כאילו, תשחררו אותי משתים. אבל אני באמת אוהבת את זה, וכיף לי, פנה לי, שקט, רודו שקט. איזה טיפ אימצתי. יפה, אה? אז תודה שהייתם כאן איתנו בעוד תוכנית של ישראל בידור שואו. תודה לאדיר ולרומי ההורסים, ובעיקר תודה לשף קוקי של בלדי. אז חבר'ה, תכתבו לנו כאן למטה מי הייתם רוצים שיתארח בתוכנית הבאה שלנו, ואם אתם רוצים שנועה קירל תבוא להתארח כאן, זה כנראה יקרה רק ב-110,000 עוקבים. אז אל תשכחו לעשות סאב. דחוף כאילו. נשיקות. ביי. It's showtime.